שלום לכולם, אני רס"פ פלוגה ג' מגדוד 50-30. לוחם שריון, גדוד 9212, פלוגה א', שאנחנו יושבים על גבול לבנון, על הגבול. אני מגדוד 9308, מסייעת. רס"פ גדוד 50-30. מסייעת, 9263, צנחנים. גדוד 9212, פלוגה א'. אני רוצה להגיד תודה רבה לצוות אור, ולעופר אלקיים. וראיה, שעוזרים לנו מדי שבוע, מביאים לנו חמים ועושים לנו טוב על הנשמה. החבר'ה המדהימים האלה עוזרים לנו, נותנים לנו רוח גבית, שומרים על המורל, זה הכי חשוב שיש. תודה רבה רבה לכולם. ואנחנו מודים לכם, אתם הכוח שלנו, אתם אורך הרוח, ורק בזכותכם אנחנו עדיין שם ועם הרבה כוחות. תודה רבה לאופר, לראיה, לכל המתנדבים על האוכל שהם דואגים לנו כבר כמה שבתות ברציפות. גדוד שנמצא בקו ראשון, קו חזית, ממש דואגים לכל החיילים שלנו מאלף עטף, אוכל לשבת, לפינוקים, ובזכות העזרה הגדולה שלהם, החיילים שלנו מצליחים להתקדם ולהילחם עד לניצחון. שוב תודה רבה לכולם, גם ישראל חי. אנחנו חזקים שם כי אתם חזקים בעורף, ותודה רבה לכם. אנחנו עומדים בחזית ושומרים עליכם ואתם דואגים לנו שנאכל בשבת, אין עליכם בעולם, אוהבים אתכם. תודה רבה לכם. יחד ננצח. יחד ננצח.